קוראים לי יונתן שפירא, הייתי פעם פושע מלחמה בחיל האוויר הישראלי, היום אני סרבן ותומך בחרם למען שני העמים, היהודים והפלסטינים. עולות מכל היזע, נותר רק תוהר גזע, צר לנו מאוד, אך איתכם לא נעמוד. בכל עוד כל העדר צועד אל המצוק, לא נשיר בשקט, כי עדיף לנו לצעוק. עוד לא עבדה תקוותנו, עוד חופשייה מחשבתנו, על חורבותייך עיר דוד יפציע המחר, שוויון זכויות לכל מן הים עד הנהר. על חורבותייך עיר דוד יפציע המחר, שוויון זכויות לכל מן הים עד הנהר. ודע לך קצין צייתן, שיש לנו פנקס קטן, ובו נרשום בכתב צפוף כל מאיכה וכל כיפוף. אז שלח עלינו גז ואש ותן לנו זרמת בואש, אבל ליבנו הוא עיקש וחרם חרם נבקש. עוד לא עבדה תקוותנו, עוד חופשייה מחשבתנו, על חורבותייך עיר דוד יפציע המחר, שוויון זכויות לכל מן הים עד הנהר. תודה.